יושבי ראש הנהלות מתנסים, מנכ"לי עיריות, מנהלי מתנסים, שופטים יקרים, מנהלי להקות, כוריאוגרפים וכוריאוגרפיות, רקדנים ורקדניות, קהל נכבד, ערב טוב לכולכם. התכנסנו כאן הערב כדי לחגוג את שיאה של התחרות על שם לאה פורת גור לשנת 2015. 45 להקות מחול פולקלורי נרשמו השנה לתחרות. השלבים המוקדמים התקיימו ב5 יישובים שונים ברחבי הארץ: טירת הכרמל, מזכרת בתיה, אריאל, קיבוץ צורעה, וממש כאן באולם הזה בגבעתיים. 10 הלהקות הטובות ביותר נמצאות עמנו כאן הערב, וכל אחת טוענת לכתר ושואפת לזכות בפרס הראשון. ולפני שנתחיל בתחרות עצמה, אני מבקש להזמין לבמה את האיש שנענה לפנייתנו בחפץ לב והסכים לארח בעירו את המעמד המכובד. גבירותיי ורבותיי, אני מתכבד להזמין לבמה את ראש העיר גבעתיים, מר רן קובי. קודם כל, בוודאי שנהנינו בשמחה. גבעתיים מזוהה תמיד, קודם כל עם תרבות ובמיוחד עם מחול, אז כשאנחנו לא נסכים לארח תחרות כל כך מכובדת במחול, אז נהנינו בשמחה. אני גם באופן אישי שמחתי לארח, כי בין השאר אני גם יושב ראש ועדת התרבות במרכז השלטון המקומי. כבוד גדול עבורנו לארח את התחרות הזו. אני ככה למדתי ברבע שעה לפני תחילת הערב פחות או יותר כל האופרציה המרשימה של התחרות באזורים השונים, ואנחנו כולנו היום נהנה פה יחד עם מיטב המופעים. אני מאחל הצלחה גדולה לכל הלהקות. קודם כל, כל הכבוד שהגעתם למעמד הזה, מחיאות כפיים. התחרות על שם לאה פורת גור היא דרך נפלאה ועם ערך מוסף עצום להנצחת שמה ופועלה של אישה יוצאת דופן שהטביעה את חותמה על התרבות במדינת ישראל המתפתחת. פעילות אומנותית ענפה מתקיימת במתנסים ברחבי הארץ. אמנים כישרוניים רבים צמחו במתנסים, ואנחנו בחברה למתנסים רואים בתחרות על שם לאה פורת גור מסגרת נפלאה ומשמעותית למתן ביטוי אמנותי לילדים, בני נוער ומבוגרים, ובעצם לתת ביטוי לאמנות הצומחת בקהילות השונות ברחבי הארץ. כיושב ראש הנהלת הפרס על שם לאה פורת גור, זיכרונה לברכה, אני מתכבד לברך את המעמד החשוב הזה, מעמד התחרות וחלוקת פרס לאה פורת לאומנויות הבימה הקהילתית. מה שחשוב הוא שהפרס הזה מהווה מנוף לעידוד הפעילות האומנותית-תרבותית בתחום הבימה הקהילתית. אני מכריז כן על פתיחת התחרות מתוך ההכרה שללא אווירה של התעלות רוחנית ואהבת יופי וטיפוח אומנות לסוגיה אין תקומה איתנה לחברה בישראל, ואני מאחל לכולנו ערב פורה ומהנה. היו ברוכים הרקדנים.
הפרסים לשלוש הלהקות שהגיעו למקומות הראשונים. אני מתכבד להזמין את נציגי המשפחה, את בנה של לאה פורת גור, מר נמרוד גור, את יושבת ראש חבר השופטים, הגברת רינה שרת, את מנהל מחוז מרכז של החברה למתנ"סים, מר מוטי אבו, את נציגת מנהל התרבות והעומדת בראש מחלקת תרבות ואומנות בקהילה, הגברת מזל סיימון, ובסוף, אחרון חביב, את יושב ראש הנהלת התחרות, מר אהרון יעטי. ברצוני גם לציין ברשותכם שכל אחת מהלהקות המתחרות אשר לא הגיעו לאחד משלושת המקומות הראשונים יזכו בפרס עידוד של סך 1,000 שקלים כל אחד. והנה אנחנו מכריזים על המקומות הראשונים. אני לומר לכם את האמת, אינני יודע מהם, אני גם לא אכריז עליהם, אני רק אומר כך. המקום השלישי בתחרות על שם לאה פורת גור לשנת 2015 בפרס של 5,000 שקלים זוכה להקת המחול הישראלי משגב. והנה אנחנו הגענו למקום השני, ולמקום השני והמכובד והמזכה בלהקה שנמצאת בו בפרס של 10,000 שקלים. תגיע להקת המחול הייצוגית גבעתיים. והנה גבירותיי ורבותיי, המתח בשיאו, ואכן הגענו לרגע השיא של הערב, רגע השיא של התחרות כולה, תחרות שיצאה לדרכה אי שם בינואר, מגיעה אל סופה הטוב בעוד דקה. הלהקה שמגיעה למקום הראשון ברוב קולות השופטים, הלהקה זוכה ב-15,000 שקלים חדשים, קלת התחרות על שם לאה פורת גור לשנת 2015 בנושא מחול פולקלורי היא להקת אורה רעים. אורה רעים חולון, גבירותיי ורבותיי, זכו במקום הראשון, והם הגברת המסרנים.